הסכם. יפה. ככה נולד השיר. אנחנו נשמע פעימה נראה לי תכף, נכון? הרגע שרנו, זה, זה. כן, למה לא? אנחנו מחכים את זה בסקרנות. קרין סנדל נכנסה לאולפן ככה, בכאילו בלי ככה. מעולה. ברכות על מי שקונתה, רגע, אני חייב להרים, חייב להרים, לבן זוגך, שמופיע על שבעה לילות, ישראל, שאומר בכתבה, את בת זוג המושלמת שלי, אני מריח חתונה, לא יודע. איך אתה מתחיל ישר עם הצהוב, תן לי, בא לדבר על... כשאתה כותב בעיתון כזה, שאני בזוגיות המושלמת, והיא המושלמת, והיא אחת, אז מה? אז מה עוד נשאר? תראה, ישראל הוא גם בזוג המושלם, אני חושבת שהזוגיות שלנו היא... בטח בשנה וחצי האחרונה בריאה ואוהבת ומרימה, ואנחנו לגמרי שם ותומכים האחת בשני והאחת בשנייה. ואני אגיד לך את האמת, חתונה כאילו, אני לא בן אדם מאוד... טקסי. טקסי, כן. זה לא מדבר אלייך בכלל, הקונספט הזה. אם יקרה, אז אתה יודע, אחלה, ואם לא יקרה, אז גם אחלה. כאילו, אנחנו די כמו זוג נשוי כבר עכשיו, כאילו, אנחנו לגמרי רואים... את העתיד ביחד, וזה מה שהכי חשוב. רואים נטפליקס ביחד, זה נישואים. אם זה מה שאתם עושים, זה נישואים. אז אנחנו נישואים לחלוטין. מה אתם עושים? הלאה, הלאה, אני מתפוגג, אני רואה את הבחורה המדהימה הזו שמדברת ככה על החבר שלה, זה אושר גדול. כל הכבוד באמת, הוא באמת בן אדם מדהים. את מי הזכרת לה? מה קשור כדורגל, נשים, מה זה היה? מול, היה גמר של עמק חפר, אם אני לא טועה. נכון, נכון. וקריית גת. וקריית גת. גמר שראיתי, לא יודע, בעולם אפילו אפשר להגיד, שחקנית טובה ברמה מאוד מאוד טובה. שחקנית מעולה לגמרי. דיברנו על זה. אז קרין, בואי באמת ניקח את זה לקמפיין החדש שאת עושה, קמפיין מאוד מעניין, יחד עם שדולת הנשים, משהו שהתחיל בתור ככה ניצוץ בבינתחומי, סיפרת שסטודנטיות הביאו את זה. בואו נדבר על זה רגע, כי זה מאוד מעניין. לגמרי. אז אני אגיד באופן כללי ששדולת הנשים הן חברות אמת וצועדות איתנו ככה לאורך כל הדרך בבגצים ומאבקים ציבוריים כאלה ואחרים. כשאנחנו ישבנו בבית בקורונה וכל הילדים, נערים, גברים חזרו לשחק, השדולת הנשים היו שם כדי גם לעזור לנו לייצר תמיכה. והקמפיין הזה בעצם מדבר על לבעוט את האפליה מהמגרשים. בעצם, לפני שתסביר יותר, אולי ככה נכניס את הצופים שלנו להלם המתבקש. כן. אין בכלל בתשדיר הזה, בקליפ הזה, נשים, אלא תמיכה מכיוון אולי קצת לא צפוי. שזה אני חושבת הדבר הכי מדהים, באמת. שחקני ליגת העל, גם הווה, גם עבר, שחקנים הכי גדולים שהיו ויש לנו, התגייסו... מקריאים את דברי הנאצה, יש לומר. בואו תראו את זה. אין ספורט כזה, כדורגל נשים. רק אל תיבטו בדלי. אתן צריכות לעשות אחר כך ספונג'ה. עדיף שתשחקו עם בובות. משחקות כמו נכים בלי רגליים. עוד סיבה למה המקום שלהם במטבח. המשחק האמיתי שלכם הוא על מי מנקה את הרצפה יותר יסודי. המנצחת במשחק זוכה בלאק ג'ל. מי יחזיר לאנשים שעה וחצי מהחיים שבזבזו על כדורגל נשים? מה זה? מה בעצם? אז מה שאנחנו רואים פה זה בעצם טוקבקים ששחקניות כדורגל בישראל ובעולם, צריך להגיד, מתמודדות איתם על בסיס קבוע. כמעט כל כתבה שיוצאת איתי או עם כל שחקנית אחרת, או איזושהי כתבה על גמר גביע, זה הטוקבקים האלה. אתם לא יודעת לשחק, אתם נכות, לכו למטבח, המקום שלכם הוא לא על המגרש. הרבה שכועסים עלינו, כאילו אנחנו גונבות להם את כספי המיסים, שאנחנו דורשות שוויון בתמיכה ציבורית. אז זה תמצית, זאת אומרת, יש טוקבקים הרבה יותר קשים, צריך להגיד, גם שמתעסקים בדברים של לא רלוונטיים לספורט, כמו המיניות או הנראות. מעניין אותך לשחק בעולם, כי בעולם זה לא ככה. אנחנו אולי הישראלים יש מה להסתכל קצת בכל זאת מחוץ לגבולות הארץ. למשל בארצות הברית כדורגל נשים זה הכדורגל. נכון, בארצות הברית יש 7 מיליון שחקניות כדורגל, ואגב, גם בארצות הברית, למרות שנבחרת הנשים שם מכניסה יותר כסף, מביאה יותר קהל, הן עדיין מקבלות פחות כסף מנבחרת הגברים שם בכדורגל. לא יאמן. אז אתם יודעים, האפליה הזאת היא מאוד שורשית, עמוקה, ממסדית. מה ש... 21, כאילו, אם גבר אוהב לעשות מה שאישה אוהב לעשות, הוא לא בסדר. ואם זה הפוך, גם כן זה נראה לא בסדר. מה הולך כאן? מה קורה? יש אנשים שאוהבים לעשות גם דברים אחרים, וזה בסדר וזה לגיטימי. ואנחנו נותנים כאן את הבמה לדברים האלה. מה שהדהים אותי, קרין, בתחקיר שקראתי, אחד התחקירנים שלנו שאל אותך מה היה המכשול הכי גדול שהלך בחיים, ודיברת על הסגירה של מכבי חיפה נשים, ושבהמשך כתוב שבאמת לבנות נותנים את המגרשים רק בין 8 ל-10 בערב.
ובגלל זה המון גם בנות ונערות בסופו של דבר פורשות מהתחום הזה. לגמרי. זה אפליה עוד הרבה לפני הרשת. זה הדרה. חד משמעית. תראו, אם תסתובבו ככה במגרשים בארץ, אז אתם תראו שקבוצת ילדות שהתחילו עם 22 ילדות, שבאמת מקבלות את המגרש ב-8:30, ב-9, אחרי שכולם מסיימים, ככה בתחתית סדרי העדיפויות, בסוף השנה הזאת הרבה מאוד ילדות יפרשו. זה אחד המכשולים הכי גדולים כדי בסופו של דבר להגדיל את הבסיס של הפירמידה, שיהיו כמה שיותר שחקניות. אבל האפליה באמת קורית מהדברים האלה עד הדברים הכי גדולים, שתקציבים מחולקים 5 מיליון בשנה לנשים ו-110 לגברים. אז זה באמת קורה בכל הרמות. איזה מטורף זה. ספיר ברמן, בא לך לדבר כמה מילים על השופטת? שופטת ראשונה, טרנסג'נדרית, בת 28, גם גיל צעיר בכלל, בעמדה כזאת. אז אני אגיד, אני נדהמתי מספיר, מהאומץ. אני חושבת שהיא אישה, אתם יודעים, במגרשי הכדורגל, בטח עם אוהדי הכדורגל, שגם ככה נהוג לקלל שופטים, אז בטח הם נותנים ככה עוד חומר דלקה. אני חושבת שהיא עשתה מעשה אמיץ, זה גם קיבל הכרה ברחבי העולם, ואני אגיד שמה שהכי רגש אותי זה דווקא התגובות, התומכות, גם של התקשורת, גם של הקהל, גם של השחקנים, לגמרי. אם זה היה קורה לפני 15 שנים, לא היינו רואים את התגובות האלה. כן, אבל התמיכה של התקשורת בקהילת הלהט"ב היא מוטה מאוד לפרו. מאוד, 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 הרבה יותר מהחוץ, מהציבור. אתה יודע, ראינו את עידן ורד שמסתכל על הלק ומפרגן, וראינו גם שהקהל לא... גם שלטים. לגמרי. ראינו שלטים ביציע, שלטים לטובתה. כאילו, הרימו לה... תשמע, אני גם הייתי בהלם, לא האמנתי בהלכה לגובה הראיות. לגמרי. זה מה שמגיע לירושלים, זה לא מובן... שלטים, כאילו, הרימו לה, וזה היה כיף לראות את זה. כאילו, אתה יודע, משהו שהוא שונה, אתה יודע מה? בא לי גם לראות משהו ששוחק. אבל הנה 2021 ודברים מיוחדים קורים באחרי. איך אתה מסביר את זה? באמת אמרת גובה הראיות, מה זה? זה כאילו מחוץ לתחום של ההתנדבות. זה לא שפתאום היא נכנסה ו... זה היה הכנה, ידעו שהיא הולכת להגיע. אז אנשים אמרו, רגע... הייתה הצהרה גם. כן, בוא נרים, כאילו, בוא נעשה... תשמע, היום בכל מקום יש לנו איזה חבר, ידיד, מישהו במשפחה, שהוא חלק מאיתנו, שהוא גיי, וזה בסדר, אנחנו חברים שלו ואנחנו אוהבים אותו. אז מה הבעיה כבר? מה הבעיה? אני רואה פה בסדר גמור. אילון, תתכונן, אנחנו רק נגיד שאבי אבו רומי הצטרף אלינו לשולחן. אהלן. הזמר ישראלי שנולד למשפחה מוסלמית באילת, נכון?